שלום לכם, אני נחמה דואק ואתם צופים בתוכנית חיידק פוליטי. הנה מספר דברים שאולי לא ידעתם על האורח שלי היום. הוא החבר כנסת הכי חברתי בכנסת, על פי דירוג המשמר החברתי. הוא מורה לחינוך מיוחד וחלם בכלל להיות שחקן כדורסל. הוא גר בשכונת עוני בלוד וסחף אחריו 500 סטודנטים לגור באזור ולהתנדב בפרויקט לסיוע לילדים ונוער בסיכון. הוא אוהב חיות מושבע וחולק את ביתו, את דירתו, יחד עם שני חתולים ו... כלב, יש לומר, וכלב. שלום לחבר הכנסת איציק שמולי מהמחנה הציוני. שלום לך. מה שלומך? שלומי טוב, תודה. אנחנו נפגשים ממש יום-יומיים אחרי הפיגוע הנוראי בפלורידה, שבו היה פיגוע במועדון של להט"בים. עכשיו, אתה אחרי הפיגוע שהיה במצעד הגאווה בירושלים לפני שנה שבו נרצחה שירה בנקי, הזדהית עם הקהילה. מה אתה אומר עכשיו לאותם אנשים אחרי הפיגוע הנוראי בפלורידה? זה אירוע שהוא כמובן מחריד. זה אירוע שהוא כוון לא רק נגד הקהילה הלהט"בית, אלא גם נגד כל מי שמאמין בחופש, בליברליות, שרוצה לראות עולם אנושי, שפוי, מאוזן, וצריך להבין נגד מה אנחנו נלחמים ונגד אילו תופעות אנחנו נלחמים ברמה הגלובלית. ומבחינתי זה מאוד פשוט, העולם נחלק בין אלו שהם בעד חופש ובעד שוויון ובעד כל הערכים הנאורים האלו ואלו שמנסים לקחת את זה מאיתנו. ואני חושב שבמובן הזה כולנו, כולל כל מדינות העולם המערבי, צריכות להיות נחושות יותר במאבק נגד הכוחות האלימים והחשוכים האלו. כן, באמת שם היו כמה חבר'ה שאמרו, בסך הכל באנו לבלות, באנו להביע את עצמנו, באנו להיות ביחד, מה קורה פה? באמת, העולם השתגע לחלוטין. זה נורא, עצם זה שלוקחים חיים של אנשים רק בגלל שהם, רק בגלל זהותם האישית, או בגלל או זהות המינית במקרה הזה. הזהות הלאומית, כי יכול להיות שהפיגוע הזה נעשה גם, כנראה גם ממניעים לאומיים נגד אמריקה, אז זה דבר נורא ואסור להשלים איתו. עם כל האתגרים והבעיות שיש לנו כאן במדינת ישראל, צריך להסתכל על חצי הכוס המלאה, שבינתיים לפחות לאנשים מותר להיות משהו. תכף, גם לנו יש את הצרות משלנו. אבל אם אנחנו ממשיכים עוד רגע בנושא הזה, איך אתה מתייחס לכך שהנשיא אובמה, כשהוא נעם לאומה, הוא לא דיבר על פשע של אוהד אסלאם, או של אסלאמיסט קיצוני, הוא דיבר על פשע שנאה, על פשע טרור, אבל לא הזכיר את המילה אסלאם, לא הזכיר את העובדה שאותו בחור, אמנם נולד בניו יורק, אבל ממוצא אפגני. אמנם בניגוד למה שאוהבים להגיד כאן, ובניגוד לדעה שהתקבעה כאן, אובמה הוא אמנם אוהד ישראל ותומך בישראל, אבל אני חושב שבעניין הזה הוא קצת מפספס. אם אתה לא מגדיר בעיה כפי שהיא, גם אתה לא תמצא את הפתרון. זה לא מקרה שבצד אחד של המשוואה המפגע, הטרוריסט, נחקר פעמיים על ידי רשויות ה-FBI, ומצד שני של המשוואה, אף אחד לא חשב שזה לא בסדר לתת לו רישיון לנשק, ולתת לו להיות מאבטח. כן, אבל מצד שני אולי זה נכון שהנשיא בא ואומר, אני לא רוצה להחתים אוכלוסייה שלמה? בוא קודם נבדוק. אבל איזה מעניין, זה הערכים האמריקנים שאצלנו הם, אנחנו ישר מזהים את הטרור עם קבוצה מסוימת לצערנו. או ימין קיצוני, או שמאל קיצוני, או ערבים קיצוניים. אנחנו יודעים, אנחנו נותנים סטיגמות לכל דבר. אצלם יש איזה ערכים דמוקרטיים אחרים שהם מאוד חשובים להם. אבל בכל זאת, אני חושב שאני נגד הכללות, ובטח נגד הענישה הקולקטיבית, אבל אני חושב שישראל, אמנם בדרך הקשה, הולכת ולומדת איך לתמרן במתח הזה שבין הימנעות מענישה קולקטיבית בדרך כלל, תוציא את הימים האחרונים, כן, לבין הרצון הזה להגיע לאותו מפגע בודד ולשלוף נכון. אותו. אז בוא נדבר באמת על הימים האחרונים, כשהיה האירוע, הרצח, הפיגוע החבלני הנוראי במתחם שרונה, אתה היית שם בסביבה. כן, ממש ברחוב ארבע. בוא תשתף אותי, מעבר למה שאנחנו כבר שמענו. האמת שסתם יום, סוף של יום עבודה, הלכנו לשתות בירה, ופתאום ככה, כשאנחנו מסיימים את הבילוי, אנחנו מתחילים לשמוע צרור יריות מאוד מאוד ארוך וחזק. לא ידענו מאיפה זה מגיע, כי גם המאבטחים החלו לראות, אז זה היה ירי מכל מיני מקומות. אנחנו רצנו אולי אינסטינקטיבית לתוך המתחם, וראינו שם... לא באמת... היה פחד בשום רגע שאולי אתה תיקלה לקו האש?
אם של המאבטחים ואם של המחבלים? זה רגע כזה שכשאנשים לפעמים אומרים בתקשורת, אתה עושה הכל על אוטומט, פתאום אתה מבין על מה מדובר. פשוט רץ פנימה. רץ פנימה, מנסה להבין מאיפה מקור הסכנה, לעזור לפצועים, לרדוף אחרי המחבל, לא יודע מי המחבל, מה המחבל. ראית אנשים רוצים רצת אחריהם? כן, לגמרי, אבל באמת אני לא מאחל לאף אחד להיקלע לסיטואציה כזאת. כלומר, אתה לא... סליחה שאני עושה שוב הכללה מאוד גסה, מאותם פוליטיקאים שאחרי שבאמת היה האירוע, נהרו למקום. היית שם במקרה? לגמרי, היינו שם. פשוט לא באת כדי לפוטו, באמת שלא, אבל יש הזדהות ספונטנית של אנשים, אבל אתה פשוט במקרה היית שם. לגמרי, סיימנו בילוי, וזה היה פשוט מחריד ומזעזע. ואת יודעת, עכשיו במרחק של יומיים שלושה אחרי, או אתה חושב גם על הסיטואציה הפוליטית, ואומנם בסוף זה כן, זה מפגע טרוריסט, שבא לרצוח ישראלים חפים מפשע, ימניים ושמאלנים, דתיים וחילונים, ערבים ויהודים, ירי ללא הבחנה. אבל בסופו של דבר עולה השאלה איך בתקופה שבה יש לנו ממשלה שמדברת כל כך הרבה על ביטחון, יש כל כך הרבה חוסר ביטחון, ויש דברים שאפשר לעשות. תפסיקו להאשים אותנו באיזה שהן חלומות נוסטלגיים. אתה מדבר אותנו, זה המחנה הציוני, השמאל. כן, בסוף אנחנו מדברים על היפרדות, על ביטחון, ויש צעדים שאפשר לעשות. בדרום הר חברון אין גדר, בעוטף ירושלים אין גדר. אם אנחנו כל כך לא אוהבים את הפלסטינים, למה לא להיפרד מהם? למה לא להשלים את בניית הגדר בדרום הר חברון? אבל את יודעת למה? כי זו ממשלה צבועה, שמצד אחד מדברת על חיוניות שחייבת להיות בבניית הגדר, ומצד שני לא רוצה לעשות את זה, כדי שחס וחלילה לא יאשימו אותה בחלוקת הארץ. אז אני חושב ש... כלומר, אתה מדבר על התנהגות מאוד צינית. כלומר, הם אומרים, נספוג את ה... פיגועים כשיבואו, אבל לא יגידו שאנחנו חילקנו את הארץ. אני חושב שהתקבע פה... זה מה שאתה אומר? לגמרי, אני חושב שהתקבעה פה איזושהי נורמה מסוכנת של הממשלה הזו, שמצד אחד באה ואומרת בתקופה שיש קצת איזושהי רגיעה זמנית, אין שום סיבה להתקדם במסע ומתן, וכאשר יש טרור, אז אין פרטנר. אז אני חושב שכן, גם הפלסטינים הרוויחו ביושר את החשדנות של הישראלים כלפיהם, אבל את יודעת, בסוף, כשאני מסתכל על זה, על הדור שלי ועל הדור שיבוא אחריו, איזה מדינה הממשלה הזאת משאירה לנו? בעוד 20 שנה, אנחנו, לא ראש הממשלה נתניהו, נצטרך לבחור מה אנחנו רוצים להיות יותר, מדינה יהודית, ציונית או מדינה דמוקרטית. ואני לא רוצה שהדור שלי... זה לא הולך ביחד? מדינה ציונית, יהודית ודמוקרטית? אני חושב שברגע... אפשר, פעם היינו. כל עוד אנחנו מהווים פה רוב, אז אפשר לשמור על האופי של המדינה כאופי יהודי וציוני, וגם לשמור על זכויות האזרח. ואני מאוד חושש מהיום שבו היהודים בחבל הארץ, מה שנקרא ארץ ישראל השלמה, יהיה כאן מיעוט, ואז לא נצליח לשמור על זה, וניכנס חלילה לפנקס השחור של הקהילה הבינלאומית. כן, אתה בעצם אומר, הדור שלך, אתה בן 37, אומרת, הדור של ה-35-45, שבעצם אמור לקחת על עצמו את ההנהגה בעוד 10-15 שנים, עומד ומסתכל, משתאה לנוכח מה שקורה, ואומר, רגע, אתם הורסים לנו כל חלקה טובה, זה מה שאתה בעצם אומר? לגמרי, אני חושב שבסופו של דבר תמיד היה כאן קשה. לדור שלך ולדור שהיה כאן לפנך, תמיד היה במדינת ישראל קשה. אבל היה ברור לכם לאן מדינת ישראל הולכת. שילמתם יותר בכלכלה, והיה הרבה יותר קשה לשרוד פה, ומלחמות לא עלינו. תמיד היה פה קשה, אבל היה ברור לאיזה חזון מדינת ישראל הולכת. וכאן חלק מהכאב וחלק מהמשבר נעוץ בעובדה שיש תחושה שאנחנו אולי לא בסוף המדרון, ואפשר עוד להידרדר גם מבחינה ביטחונית וגם מבחינה כלכלית. יש הטענים, יש טענה שיכול להיות שראש הממשלה כן יודע לאן הוא מוביל, הוא רק לא, אולי לא מספר לנו, אולי הוא כן יודע. אולי אני נוטה, אני בן אדם מאמין, ואני מקווה שיש איזשהו משהו שמחכה בסוף הדרך, שהוא כן מוביל לאיזשהו מקום, ושיום אחד נפענח אותו. אני מכבד את ראש הממשלה, אבל אני חושב שהדבר העיקרי שמעניין אותו זה ההישרדות שלו. ורואים את זה גם בהתנהלות שלו, בעניין של הדיל האיראני, ורואים את זה גם בעניין שלו בהקשר הפלסטיני. בסופו של דבר, אני חושב שראש הממשלה צריך לקום בבוקר, ואחרי באמת הוא הולך לשבור את השיא, מבחינת מספר השנים שהוא מכהן כראש ממשלה, והוא צריך לשאול את עצמו,
איזה עולם הוא משאיר? איזה מדינה הוא משאיר לה? אבל הישרדות היא לא רק חלקו, מנת חלקו של ראש הממשלה, היא גם של ראש האופוזיציה, יו"ר האופוזיציה. גם הוא בעצם עושה, יש איזו תחושה שהוא מנסה לשרוד, מנסה לשרוד בתפקיד שלו, מנסה לשרוד בחיים הפוליטיים, עושה הכל על מנת לשרוד, ואולי יש הטוענים עדיין לזחול לתוך ממשלת נתניהו. אני יודעת שהתנגדת לכניסה. התנגדתי, אני חושב שגם הרעיון לא היה טוב, וגם האופן שבו התהליך הובל על ידי המפלגה לא היה מהמוצלחים. יחד עם זאת, יש והיה ליושב ראש המפלגה מנדט מלא לבדוק אפשרות האם באמת ניתן לקחת את המדינה למקום אחר, ובזה אני לא כופר במנדט שניתן לו. יש לי ביקורת על חלק מהדברים שנעשו, גם אמרתי אותם בחדר סגור, ואני חושב שככה נכון לעשות. כן. מהרגע הזה אני חושב שמה שאנחנו צריכים לעשות, זה בראש ובראשונה לקבל החלטה. שמסנדלת את עצמנו, כי לא יכול להיות מצב שבו אנחנו תורקים את הדלת ויומיים אחרי זה נפתח החלון. באופן הזה אנחנו לא נצליח לתפקד בשנה הקרובה, בשנתיים הקרובות כאופוזיציה אפקטיבית. אתה עדיין תומך בהרצוג כיור המפלגה שלך? אני חושב שכל עוד אין בחירות פנימיות במפלגה. אז הוא היור. הוא היור וצריך לתמוך בו. ואני אומר עוד פעם, נעשו טעויות. החקירות למיניהן, אז מה שמכונה זחילה לממשלה. בואי נעשה הפרדה. בעניין של החקירות, אני חושב שהרצוג, אני דיברתי איתו בעניין הזה, והוא די רגוע. אני חושב שהולך להסתיים בלא חלום. בעניין של המהלך של הכניסה לממשלה, יש לי ביקורת, אפילו ביקורת נוקרת. אבל זה לא פוסל אותו מלהמשיך לחיים. אבל זה לא פוסל אותו, בטח לא עד שיש בחירות. כשיהיו בחירות, אתה תבחן, אני עונה בשמך, מותר לי? לא, כלא, אני כבר שואלת את השאלה ואני יודעת מה תהיה התשובה. אתה תבחן את מי יהיו המועמדים ואז תחליט. נכון, ואני גם בהזדמנות הזאת קורא למועמדים חיצוניים. איך ניחשתי מה שנקרא? תראי, זה באמת מוקדם עוד לעשות את הבחירות האלו. מה שכן, אני חושב שבטווח זמן של השנה הקרובה, אולי במרץ 2017, תהיינה הבחירות לרשות המפלגה. מי היית רוצה, בכל אופן? מה הדמות שאתה רואה שצריכה לעמוד בראש המפלגה? תראי, אני חושב אני קודם כל קורא לאנשים מבחוץ לבוא ולהצטרף, אבל אני חושב שגם בפנים יש לנו מועמדים. יש מועמדים טובים? טובים, ראויים, ובסופו של דבר כל אחד יעשה את בחירותיו ונראה. יש לנו משבר במפלגה, אבל באמת, באמת אני מציע לאנשים לא להספיד אותנו כך מהר, קודם כל, כי המשבר ברמה הלאומית הוא הרבה הרבה יותר חמור ונוקב מהמשבר ברמה המפלגתית. מה שנקרא, בעניין הזה, אני אמרת ההתפקדות, אני מציעה לכולם לקרוא את המאמר שפורסם השבוע בידיעות אחרונות של גלעד שרון, שהוא מספר שהוא התפקד לליכוד בשבוע שעבר. הוא התפקד לליכוד, והוא קורא לאנשים להתפקד למפלגות שהדמוקרטיה נמצאת בתוכן, שעושות פריימריז ושבוחרות אנשים ומצרפות מבחוץ ולא מפלגות של איש אחד וזה. אז זה מעניין לקרוא את זה, כי לגמרי. יש שם הסבר למה צריך את המפלגות האלה, ואני מאמינה בדברים האלה גם כן. אז בהחלט מעניין. ושאתה תהיה גדול, אתה רוצה להיות שר הרווחה, כלומר, אם משהו מדריך אותך בחיים הפוליטיים האלה, זה לסייע, לעזור, להיות חברתי עד כמה שאפשר. יש הרבה דרכים. כי יש שר הרווחה מצוין כרגע, חיים כץ, אגב. אני נותן לו הרבה קרדיט על דברים שקורים. אני חושב שהמדיניות בכללותה היא תפוקה, ולכן הוא די כבול עם הדברים שהוא יכול לעשות. אבל הוא מזיז, הוא באמת בולדוזר בדברים האלה. כן, אני נותן לו קרדיט על חלק מהדברים יפה, שהוא עושה. יפה, בפוליטיקה לתת מחמאות זה לא דבר מבוטל. אני חושב שחיים עשה גם כיור ועדת עבודה ורווחה, וגם היום כשר עושה דברים טובים מאוד. בסוף, כשמסתכלים באופן כללי על מה שקורה בעולם הרווחה, זה לא אגיד טיפה בים, זה יותר מזה, אבל יש עוד הרבה כל כך מה לעשות. ואותי מה שמכווין בכנסת, זה לעלות לכאן ובאמת להילחם על האנשים שאין להם קול ואין להם פה. ומתייעשו, זה דעת מה? לא אכפת להם כבר לא מפלגת העבודה ולא הליכוד. ולא, הם לא רוצים לשמוע על הפוליטיקה, הם לא מאמינים בפוליטיקאים. אבל בסוף, כשאתה מצליח להוביל, להזיז פה ערים ממקומם בכנסת, ולמנוע את זה שיסגרו להם את המים, וינתקו להם את החשמל, ושההוצאה לפועל והביטוח לאומי קצת פחות יתאמרו והתעללו בהם, אתה נותן להם סיבה לקום בבוקר, וזה מה שמכווין אותי, ואת יודעת מה? אני מאמין שפוליטיקאי יוצא מתוך שכונת חיסכון ג' מתוך בלוק בעיר לוד, אתה לא יכול להתבלבל לגבי מה אתה בא לעשות כאן. וזה מה שמכווין אותי, וזה מה שנותן לי את כל הכוח. אז לא נראה אותך בקרוב בצפון תל אביב גר, יחד עם כל
יפים או הצפון תל אביב עם הצעירים שרוצים לחיות. אני אוהב את צפון תל אביב, אני אוהב לבלות שם. צפון תל אביב מובן, הם גרים במרכז תל אביב כמובן. אני צריך את תל אביב במנות קטנות. אני אוהב את השקט שלי ואת הפינה שלי בעיר. אז אפרופו השקט שלך, אתה נולדת ברמת גן, בוא קצת נלמד עליך. נולדת ברמת גן, לאיזה משפחה? מה המוצא, מאיפה באים? משפחה עיראקית, משפחה פשוטה במובן הטוב של המילה, אמא מטפלת בילדים ואבא פועל מסעדה. בעל מסעדה כזאת קטנה. כן, לימים הוא גם נהיה בעל מסעדה קטנה, אבל רוב השנים הוא כזה שכיר. ובאמת, הוא האיש שאני הכי מעריץ בעולם. בן אדם שלקח את המשפחה מכלום, ועבד לילות, סופי שבוע, חגי, והרים את המשפחה בעשר אצבעות. רק כדי לתת לכם גם בטח חינוך, בטח הדגש היה חינוך, חינוך, חינוך. חינוך, חינוך, חינוך. ולהשתדל לא להחסיר מאיתנו כלום. אז לא, גם בימים הקשים לא הרגשתם מחסור? היו ימים, אתה זוכר את זה כילד קטן, שאמרו לך לא את זה, אתה לא יכול, או אין אבטיח, או אין דובדבנים, כי זה יקר מדי? כמעט ולא היה מחסור. אבא שלי ואימא שלי נאבקו כדי לתת לי לא רק חוג אחד, אלא חוג שני. לכל האחים, אתם ארבעה? לכל האחים. אנחנו שלושה סך הכל, אח תאום ועוד אחות צעירה יותר. אתה אח תאום, יש לך אח תאום? הנה, לא ידעתי. אח תאום. שמה עושה אגב? הוא איש קבע. אוקיי. ותוך כדי גם עושה תואר אקדמי. אתה מחייך, אתם דומים מאוד, זה תאומים זהים? אנחנו תאומים זהים בנפש, בחיצוניות קצת פחות. אוקיי. והוא החצי השני שלי במלוא מובן המילה. כן, הוא פרטנר למחשבה שלך, לאידאות שלך. אנחנו מדברים עם העיניים הרבה. כן. וזה משפחה מופלאה, זה מקור הכוח שלי, העוצמה שלי. זו הסיבה שכאילו... כי אני אגיד לך לאן אני חותרת, כי גם כשהייתה לכם מסעדה, אתה עבדת, עזרת לאבא אחרי הלימודים וכו', והוא היה מעסיק ילדים עם צרכים מיוחדים, ואתה, אני אשתמש במילה חריפה, התחרפנת מזה, כי זה הפיל עליך עוד עול, אבל לימים מה למדת מזה? תראי, אבא שלי לימד אותי להיות חברתי, אבל הוא לא ישב ואמרה לי חברתי, נתן לי הרצאות. הוא התנהג ככה, הוא מתנהג ככה. כשיש לך מסעדה, אתה דואג להפריש מעשר לעניים בתל אביב. כשאתה צריך לקלוט עובד, אתה מתעקש שזה יהיה איש עם מוגבלות. וזה אומר שיותר עבודה נופלת עליי, והיו איתו ויכוחים לא נורמליים. ובסוף הבנתי לאן הוא חתר. בסוף הבנתי שחלק מהעובדה של הצלחה בחיים והצלחה בעסק, זה לא רק נמדד בקופה, אלא נמדד בכמה אתה יכול לעזור לסביבה שנמצאת... ואת שאריות האוכל הייתם הולכים ומחלקים? באופן יזום, כמעט כל יום. וואו. הוא התעקש על זה ממש ממש. הייתה לו מחברת כזאת שהוא רשם במה גודל המעשר שהוא מצליח להפריש. ולימים, את יודעת, פה אחד החוקים הכי מפורסמים שאני מקדם בכנסת, זה לחייב גופים ציבוריים להעסיק אנשים עם מוגבלות, כך שבכל מקום... עבודה, 5% מהעובדים. רגע, בכנסת זה מיושם. בכנסת זה מיושם. בצורה מאוד יפה, כן. חבל על הזמן. באמת, באמת. וזו חקיקה שככה יצאה מאבא שלי. בלי שהוא התכוון ובלי שהוא הטיף לי ואמר לי, אז אבא שלי הוא איש מופלא. הוא בטח גאה מאוד לראות אותך גם אמא כמובן. לגמרי, לגמרי. וגדלת ברמת גן, אני מניחה, אם אני יכולה להריח בית עיראקי עם המאכלים ועם המשפחתיות ועם בית דתי יחסית, מסורתי. פה ושם קידוש בשישי, פה ושם... שומרים על החגים. שומרים על החגים. ועל כשר. אלה הדברים. את יודעת, לפעמים ככה כשאני מסתכל פנימה לתוך מפלגת העבודה... אז המשפחה שלי זה מדד טוב, כי אני חושב שיש לנו עבודה גדולה לעשות לא רק במשבצת הביטחונית, אלא גם בכל מה שקשור להתנחלות בלבבות של קהלים שלא באו איתנו בשנים האחרונות. לא רק במערכת הבחירות האחרונה, אלא גם זו שהייתה לפניה וזו שהייתה לפניה לפניה. ולפעמים, את יודעת, אתה אומר איזשהו משפט שיש בו מן הממלכתיות או הביטחון, המסורתיות בתוך מפלגת העבודה, ואני... אומרים לי, לפעמים אתה לא שייך. ואני אומר להם, הלו, זה המפלגה של רבי. אתה לא שייך כי אתה עיראקי? לא, לא, חס וחלילה. אתה לא שייך כי מה? לא הבנתי את ההקשר. כי מסורתיות... דיברנו על עיראקים, פתאום... לא, לא, חס וחלילה. אוקיי, לא הבנתי, אני מתנצלת שעצרתי אותך. אתה לא שייך כי מה? כי להגיד אמירה שיותר מדי ביטחונית, אז טיפה זורקים אותך לליכוד. ואמירה שיש בה מסורתיות, אז מזכיר איזה מרחב, או יש פה גם...
כל התופעת גרבוזיות שיש לנו לפעמים בתוך המפלגה, שצריך להגיד את האמת, לא מפלגת העבודה חוטאת בזה, אלא חוגים אחרים לפעמים בשמאל, אבל זה גם כן תופעה שהיא מפריעה לנו כן. מאוד, להתנחל בלבבות. ואני חושב שאני מנסה להיות גשר לאוכלוסיות זה יפה מאוד, אחרות כן, בחברה כן. הישראלית, ואני מקווה שאני אצליח בכך. אני רוצה עדיין להמשיך לכמה, היית, באיזה בית ספר למדת? תכף נעלה תמונות ונספר דרכם גם את סיפור חייך, אבל למדת בתיכון בתיכון חדש ברמת גן. תלמיד בסדר בסך הכל. כן, לא. לימים עשית תואר ראשון בחינוך בהצטיינות יתרה. כן. כאילו זה כבוד, מה שנקרא. כן. אם היה לי כובע, הייתי מורידה. אפשר להרגיע, אבל בתואר השני כבר הורדתי לחץ. התואר השני הפסקת אותו באמצע בגלל המחאה החברתית. נכון, אבל אני מקווה, אני אדבר כמו איזה דודה. אתה חייב לסיים תואר שני, לא אתה. אתה לא חייב לעשות כלום. אתה חייב לעשות רק מה... לא, זה חשוב. אני עובד על זה תוך כדי, גם כן בלילות וסוף השבוע. רוצה להשלים את התואר בעברית, מדיניות ציבורית, וזה יקרה. אוקיי. אז בוא נראה את התמונות, ובהתאם לזה נמשיך, ואחר כך יהיו לי כמה שאלות אליך. אז בוא נראה, איזה תמונה ראשונה הבאת לנו? וואו, זו תמונה מהילדות, בערך גיל שנתיים, שלוש. שמרת את הברווז הזה, אני מקווה? זה צריך לשאול את ההורים. שיום אחד שיהיו לך ילדים, אז, ואתה בטח רוצה ילדים, נכון? לגמרי. אז יפה, לגמרי. אז הנה היית צריך לשמור. וואו, זה נוסטלגיה. אוקיי. זו תמונה מהבר מצווה, סמוך לבר מצווה. הכדורסל היה כל החיים שלי בגיל אתה הזה. אתה עדיין אוהד את הכוח רמת גן. כן, מכבי רמת גן. מכבי, זה... סליחה, טעות, סליחה, סליחה, סליחה. כן. וכן, זה היה הכל עולמי, הכדורסל. זה... עדיין משחק? פחות. לא, היית צריך עוד איזה 20 סנטימטר, היית בטוח. כן, היום עיקר הספורט זה לרוץ למליאה להצבעות, שזה אין יותר עדיין בגלל. עושה ספורט? פה ושם, פה כן. ושם. ושירתת בשריון? בטנקים, בשריון. חטיבה 7. חטיבה. חטיבה מופלאה, כן. שירות קרבי, נסיגה בלבנון, שטחים. ואחיך באותו זמן, התאום? אחי היה בשירות של תומכי לחימה בגלל בעיה בריאותית, אבל הוא גם כן עושה את כל מה שהוא יכול, הוא בקבע. ואני עד היום עושה מילואים, נורא נורא חשוב לי גם כחבר עושה, כנסת. עושה, עדיין, למרות שאתה חבר כנסת. כן, גייס יש עוד אחד בעבודה שעשה מילואים. זה איתן כבל, כמובן. אני מקווה שיום אחד יצא לנו לעשות מילואים ביחד. הוא צנחנים, אתה שריון, זה לא עובד ביחד. כן. יש יריבות, אתה זוכר, בין השריון לצנחנים. טוב, זה מצאת חבר חדש? זה חיות, בעלי חיים זה אהבה... הראשונה שלי חלמת להגיד. להיות וטרינר באיזשהו שלב? לגמרי. בכלל, החלפתי הרבה חלומות בילדות. סופר, וטרינר, הכל חוץ מפוליטיקאי. אבל, את יודעת, יש משהו שאני באמת מנסה לעשות, וזה להפוך את מדינת ישראל למקום קצת יותר ידידותי לבעלי חיים. אני חושבת שהוא די. בהשוואה למקומות, לעולם שלישי אנחנו די, אבל פה ושם את שומעת על מקרים מחרידים. כן, נורא. ואפשר לעשות... הנה, אתה עם הכלב שלך, איך קוראים לו? ביפה, בספרדית. שמה זה ביפה? ביפה זה סטייק. סטייק, אוקיי. וואה. זו כלבה מדהימה. יש אוכלוסיות מסוימות שהיו שמחות. כן, אוקיי. ואלה שתי... ואלו החתולים שלי, פרוספר וזוי. אוקיי. ובאמת, זו אהבה שלא תלויה בשום דבר. מי מטפל בהם כשאתה ימים שלמים פה? לפעמים איזה, אם יש איזה פיליבסטר, ואתה תקוע פה עד אמצע הלילה, יש מי שמטפל. השכנים בתורנות, כן, לגמרי. יפה, יפה. ויש תמונה אחת נוספת, אחרונה שהבאת לנו? לא הבאת לנו את התאום שלך, אבל הנה, אתה לא תאומים שלך, אבל חברים. טיול באפריקה. כן, אני, אם אני לא אהיה פוליטיקאי, אני אהיה משהו באפריקה. בתכן האלה זה בית יתומים. הקמתי כבר בית יתומים. כבר היית שם בארגנטינה, הקמתי בית יתומים. באמריקה הדרומית. כן. באיזה מסגרת עשית את זה גם? ראיתי כתבה בטלוויזיה על העוני בארגנטינה. פשוט נסעת. נסעתי והקמתי בית יתומים. וואו. כן, ושם התאהבתי בעולם של החינוך וחזרתי לכאן. בן כמה היית? 23, 4. אחרי צבא, קצת אחרי צבא. כן, אני חושב שהזכות הזאת לקום בבוקר עם הרגשה שבזכותך יש 16 ילדים בעולם שחיים וקיבלו הזדמנות מחודשת. יש לנו עוד תמונה, אמרו לי. אוקיי, עכשיו תראה לנו מי אנחנו רואים. מימין זה התאום? זה מקור הכוח שלי, מימין זה ישראל התאום שלי. עכשיו אני מבינה, אתם באמת פיזית לא דומים. כן, כן.
אמא שלך ששמה? אמא שלי נחמה. אוקיי. אבי חיים, ואחותי נעמה. שמה היא עושה? היא בשירות לקוחות של חברת ביטוח. וההורים עדיין מחזיקים מסעדה או ש... לא, אבא שלי הוא פועל ב... אפשר להגיד, מסעדה קטנה כזאת או מזנון. אמא שלי מטפלת בילדים בגן פרטי. משפחה. סיבת הדברים כולם. כן, אה? סיבת הדברים. יפה, אהבתי את המשפט הזה. ואתה יודע, מתי בכית בפעם האחרונה? האמת שזה היה פה בכנסת, למען האמת. עזרת לי להוביל לשם, כן. האמת שהמאבק הכי קשה שאני מנהל פה בשנה האחרונה, זה נגד ההתעללות השיטתית של חברות הביטוח והביטוח הלאומי בקשישים. אתה מסתכל על דור המייסדים הזה של המדינה, שבסך הכל רוצה לחיות ברווחה, ומעבירים אותו את כל מבחני הסיעוד המשפילים שיש. וכך לא נבטיח שזה לא יקרה, שהוא היה שר רווחה, שזה לא יקרה, וחיים קצה דווקא מקפיד שלא יעשו להם את המבחנים המשפילים האלה. אבל אם יש לנו את הקטע, אני רוצה לראות אותו יחד איתך, אז בואו נראה את זה ביחד. אחת מאותם אנשים, ה-1.2 מיליון איש, שנפלו במכה הזאת, קוראים לה סעידה, סבתא סעידה. והיא נכנסה למצב סיעודי, והיא סבלה שלוש שנים. היא הייתה אחות כל החיים שלה בבית חולים ציבורי. והיא שילמה כל חודש. כל חודש. 10 ו-15 ו-20 שנה. אבא שלי בא אליי ואומר לי, תגיד, אנחנו שילמנו 20 שנה לחברת ביטוח. איפה הם? וסבתא סעידה הזאת הייתה סבתא שלי. תעשה ככה. תעשה. אז זה מאוד ריגש אותך כל מה שקרה עם סבתא שלך, סעידה. זכרה לברכה. כן, זה סיפור אמנם רק על סבתא אחת, הסבתא שלי, אבל סיפור סבתא של כולנו. סבתא של כולם, והרבה קשישים, למעלה ממיליון איש נפלו במכה הזאת. והכאב זה לא רק על המצב הסיעודי שהיא נכנסה אליו, אלא בעיקר על העובדה שמדינת ישראל, כשהיא עשתה את כל הדרך מעיראק. אבל יש לנו שר אוצר חברתי, יש לנו שר אוצר שחרט על דגלו כולנו, כולנו, ושהוא ידאג לנו, אז מה, הוא לא דואג? אני חושב שהלב של שר האוצר הוא במקום הנכון, אבל בקדנציה הזאת יש עוד דרכים מאוד משונות להראות את זה. תפרק למה אתה מתכוון. הולכת להיכנס רפורמה נוספת, שעוד יותר פוגעת בקשישים ובנכים ובחיילים. איזה רפורמה? שעושים ביטוח סיעודי חדש בקופות החולים. אני אתן לך דוגמה. ברפורמה החדשה שעליה חתום שר האוצר. יש חצי דקה. נכה ש... מזיז את הכיסא בכוחות ידיו, מבחינת שר האוצר הוא לא סיעודי. זה דבר שפוי. גם הניסיון להעלות את קצבת הזקנה, קשל. לגמרי. אתה ניסית גם להעביר את זה? תמכת בחוק הזה? חד משמעית, ובסופו של דבר, אני אומר לשר האוצר, תחזור להיות כחלון של הסלולר. ואם אתה לא תביא ביטוח סיעודי ממלכתי, אנחנו כחברי כנסת נכפה את זה על הממשלה. תבורכו אם תצליחו. תודה רבה שבאת אלינו. מאחלת לך הצלחה בהמשך הדרך. תודה רבה לכם שהייתם איתנו עד כאן. חיידק פוליטי לפעם להתראות באותו מקום ובאותה השעה. עוד שומעים אותנו. אתה כועס מאוד על שר האוצר. אני בעיקר מאוכזב ממנו. היו לי ממנו, אני באתי לכנסת עם הרבה קרדיט כלפיו. מהמחאה החברתית כמובן. אבל בסוף את יודעת, את רואה עוד דבר ועוד דבר ועוד דבר. מחירי הדיור לא יורדים, מתאמרים בקשישים הסיעודיים, דופקים אפילו.